במשך לילה שלם כוח הסתובב אצל השבטים וניסה לרמות אותם שהוא בעצם נלחם בעבורם. הוא טען שמשה השתלט על כל המשרות המכובדות. הוא לקח לעצמו את המלוכה ואת הכהונה הוא סידר לאח שלו. והוא באמת הצליח לשכנע 250 איש להצטרף למחלוקת הזאת. וכאן אנחנו רואים דבר נדיר. משה מבקש מהקדוש ברוך הוא, אנא השם. לא כולם באמת רצו לחתום. הרבה אנשים הצטרפו למרד של כוח בגלל שהם נסחפו אחרי נאומי ההסתה שלו. אבל אתה, השם, הרי יודע גם מחשבות. אז בבקשה, תעניש רק את אחותי הראשי, ולא את כולם. יפה אמרת, ענה הקדוש ברוך הוא למשה. אני יודע, הוא מודיע מי חטא ומי לא חטא. צריך להעניש קשות רק את אחותי הראשי, ולא את אלו אלושי העירק נס... שנסחפו ונגררו אחריו. אבל משה, אני יודע משהו שאתה לא יודע. כוח הוא לא אחותי היחיד, אלא גם דתם ואבירם. הם חוטאים בדיוק כמוהו. אותם כוח לא היה צריך לשכנע. והיום כולם ידעו את זה. מוקדם יותר בפרשה מסופר שמשה שולח לקרוא לדתם ואביהם כדי לנסות לעשות איתם שלום. אבל לא מספיק שהם לא מסכימים לבוא, הם גם עונים בחוצפה גדולה. ומשה כואב ומצטער מזה מאוד. ולמרות כל זאת, משה מסנגר עליהם ואומר לקדוש ברוך הוא שהם לא אשמים אלא רק כוח והוא זה שצריך לקבל את העונש החמור. מכאן אנחנו לומדים מסר חשוב מאוד בשבילנו. אנחנו צריכים להגיל את עצמנו לנסות לנהוג כמו משה רבינו, שהיה אוהב ישראל. כשאנחנו שומעים על חבר שעשה לא טוב, גם אם זה מעשה חמור ביותר, בואו ננסה לחפש דרך לסנגר עליו, למצוא נקודות זכות בהתנהגות שלו. וזה גם הביא אותנו לעשות מאמץ להחזיר אותו לדרך המלך.